ברוך השם, הצלחתי כבר לרדת 13-14 קילו מאז שאני בטיפול אצלכם. איך הכדורים עזרו לך, יעילים? כן, בהתחלה זה ממש רץ, זה קצת נעצר, אבל כנראה שזה צפוי. בהתחלה בכמה זמן זה היה 13 קילו להוריד? ירדתי איזה 9-10 קילו תוך שבועיים-שלוש. ול-13 קילו מתי הגעת? עכשיו הגעתי ל-13 קילו. 13 קילו. מה אתה עושה בחיים, מה התחום שלך? אני מסעדנות באוכל. שיהיה לך רק טוב, ואני מבקש ממך אישור גם להשתמש בחומר ובתמונה ברשותך למקום שידרש לנו, בסדר? אוקיי.